התינוק רוצה או ציצי או החלפת חיתול, בגלל זה הוא תמיד מתלונן. הילד הגדול גם צריך הרבה תשומי, ולעזור לו בשלבי פלייסטיישן. ובעלי האהוב שהוא מרכז חיי, מבקש שאכיל לו עוד כוס קפה, ואני אומרת לעצמי, זהו 1000 הפסקות כשאני רוצה רק לנקות. ועוד הפסקות, ועוד הפסקות, ועוד הפסקות, ועוד הפסקות, ועוד הפסקות, שתמיד יהיה לנו הפסקות. ואז אחרי זה אני חוזרת לנקות את המטבח, הסלון וכביסות, ואז מקבלת את הרעי לטלפון שיש עוד איזה דקות. ואז הילד הגדול צועק צבע אדום, ובעלי ממשיך לעבוד. כולנו נכנסים למימד הקטן, והנה כל הזמן הפסקות ועוד הפסקות. וזהו, כבר ויתרתי, לא אנסה לנקות, כבר אין טעם, כל הזמן הפסקות. צריך כבר להבין שזה המצב, ורק לחכות שיהיה פה שוב פעם שקט, ושיחזרו למסגרות, שיוכלו לענות עם חברים. אנחנו כולנו פה ביחד, בין כל האזעקות ועוד אזעקות.